שלום, כאן פירסט היברו, המדריכים הראשונים בעברית אונליין. אנחנו בסדרת המדריכים לוורדפרס, יצירת בלוג. אוקיי, אנחנו נמשיך מכאן להתעניין יותר בפוסטים. נתחיל עם הפוסטים שלנו בבלוג. ניכנס לוואם סרבר, התוכנה שהורדנו, שאיתה אנחנו מפעילים את השרת. מכה שמאלי, לוקל הוסט, ונבחר את התיקייה שלנו, וורדפרס במקרה הזה. זה מה שיש לנו, פירסט היברו גיימס, מעולה. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נראה בצד שמאל למטה כלים, להיכנס. נשים את שם המשתמש שלנו, אדמין ואדמין במקרה שלי. מעולה. נוכל עכשיו ללחוץ על זה, אל הבלוג, ונוכל לראות את הבלוג. אני אפתח אותו בלשונית חדשה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל. דבר ראשון, יש לנו פוסט, הפוסט הראשון שלנו בעצם הוא שלום עולם, והוא בעצם כתוב בו ברוכים הבאים לוורדפרס. זה הפוסט הראשון, אפשר למחוק או לערוך אותו ולהתחיל לכתוב. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נראה בצד ימין את התפריט שלנו של וורדפרס. בצד שמאל באמצע נוכל לראות פוסט מהיר כדי להוסיף פוסט ממש מהר בלי ללכת לכל מיני סיבוכים. טיוטות אחרונות זה טיוטות שלנו שעשינו, זה הבלוג של וורדפרס, זה מידע על הבלוג שלנו, עדכונים, קישורים נכנסים, ויש לנו פה גם אפשרות תוספים, להוסיף תוספים לוורדפרס, גרב אנד סייב, יש לנו המון תוספים פה. אנחנו יכולים גם לחפש באינטרנט, יש תגובות אחרונות ומה המצב שלנו. דבר ראשון נתחיל, נלחץ פה על החץ הקטן ליד פוסטים, נלחץ על פוסטים. פוסטים אלה הודעות שנכתבו, לדוגמה שלום עולם. אנחנו נלחץ על לזרוק לפח, ומעולה, לא מצאתי פוסטים. בואו נלחץ על לכתוב פוסט חדש. רק שתראו, כשאין פוסט זה כותב לא מצאתי. לכתוב פוסט חדש, הפוסט הראשון שלי. כאן אנחנו באורך שלנו נוכל לכתוב את מה שיהיה בפוסט, התוכן שלו. לדוגמה נכתוב, זהו הפוסט הראשון שלי, תודה רבה לפירסט היברו. כעת נוכל נגיד לעשות את זה ב-B, שזה מודגש I, או אפילו פס על הכתב. כאן יש לנו המון אפשרויות, רשימה ממוספרת, שבשיעור הזה אנחנו לומדים על יצירת פוסט והעורך פוסטים. יש לנו פה רשימה עם תבליטים, נגיד נכתוב שלום, נרד עוד שורה, שלום 2 וכולי, וכן הלאה. דבר ראשון מה שנעשה זה, נראה יש לנו פה ציטוט, לדוגמה שנוכל לכתוב ככה דברים בתוך ציטוט, ויש לנו פה המון דברים, נוכל למרכז את הכתב כאן, איך שרק נרצה. נוכל ללחוץ על זה וזה יפתח לנו עוד מספר אפשרויות. נוכל נגיד לבחור את זה, לעשות את זה ברמה 1, ברמה 2, ברמה 3, איך שרק תרצו. לדוגמה אעשה את זה ככה, רמה 4 נגיד, קו תחתון נוסיף לו B, את זה נגיד לא נדגיש, וככה נוכל לשחק עם האפשרויות, לשנות צבע ועוד המון דברים. יש לנו פה לדוגמה שנלחץ על זה, אז נגיד יפנה אותנו לגוגל. אז מה שנעשה זה נכתוב כאן ככה, נכתוב את הקישור גוגל, co.il, חלון נגיד לפתוח באותו חלון או בחלון חדש, כותרת גוגל, קלאס לא מוגדר זה בסדר, נלחץ על להכניס, ומעולה, יש לנו עכשיו קישור. אם לא נרצה לעשות את הקישור נלחץ על כפתור הזה שזה להסיר קישור. לאחר שסיימנו, רק שתדעו וורדפרס שומר אוטומטית טיוטות, אז זה מאוד טוב.
אז לאחר שסיימנו, מה שנעשה זה נלחץ על לפרסם בצד שמאל. כעת שנרענן את הדף, הנה הפוסט הראשון שלי. זהו הפוסט הראשון שלי, שעוברים על זה, זה כתוב גוגל, שזה הכותרת שכתבנו. בוא נלחץ על זה, והנה. אוקיי, אז בשיעור הבא נלמד על דברים קצת יותר מעמיקים, ותודה רבה.